ולמאבק שהגיע לפתחה של השרה ציפי לבני. בהפגנה מול ביתה של שרת המשפטים, דרשו המפגינים לסגור את מחש, מחלקת חקירות שוטרים, עליה היא מופקדת, בטענה שהמחלקה אינה מקיימת את יהודה ואינה ממצא את הדינים שוטרים אלימים. כמו כן, המפגינים הצביעו על המבנה הבעייתי של מחש, בה משרתים שוטרים לשעבר, שצריכים לחקור את חבריהם. בכתבה המרכזית, אנו מביאים את סיפורו של עין, שנעצר בהרצליה והוקה על ידי שוטרים. עין הוא רק מקרה בודד של מי שספג אלימות ואין בכוונתו לפנות למחש. לאחר הכנת הכתבה, ביקש עין כי פניו יטושטשו. כשאנחנו נוסעים לעבודה, אנו ממהרים ורוצים להגיע. גם עין היה בדרכו לעבודה. אך עבורו המפגש עם שוטרי הרצליה הסתיים באשפוז בבית החולים. בצומת הצעירה היה שם מחסום של משטרה. על השוטר, בפעילות התעודת זהות ואת האישורים שלי, יורד מהמונית. עכשיו אני ממהר לעבודה שלי כי אני עובד, יש לי עסק מורשה גם פה. עכשיו ירדתי מהמונית והיה שם בחור שכאילו מפקד למחסום הזה, קוראים לו אלי קורן, ורק כשירדתי מהמונית, אומר לשוטר השני, תשים לו אזיקים בידיים. שמו לי אזיקים בידיים וברגליים. אבל מה קרה? אומר לי, אתה שוהה בלתי חוקי. אמרתי, מה שוהה בלתי חוקי? יש איתה איחוד משפחה. אומר לי, לא, זה לא בתוקף. עין במקור משכם, נשוי לאזרחית ישראלית. יש להם שני ילדים צעירים. וב-14 שנה האחרונות הוא מתגורר עם משפחתו בכפר קסם. עין ומשפחתו צריכים לחדש כל שנה את אישור השהייה ממשרד הפנים, וכן את אישור המעבר ממנהלת התיאום של הצבא. השנה הנפיק משרד הפנים את האישור כנדרש, אך הצבא התעכב במשך חודשים במתן האישור, שניתן בסופו של דבר לעין כמה ימים לאחר המפגש עם השוטרים. הוא אומר לי, טוב, אנחנו מגרשים אותך לשטחים. באו, דחפו אותי בתוך האוטו בעוצמה, והתחילו לחפות בי ממש על ימין ועל השמאל. כאילו שאני שוכב ואני אזוק בידיים וברגליים, ובאמצע הדרך אני עושה לו, תגיד לי, יש לי ילדים ויש לי אישה פה וכולם מחכים לי. הוא אומר לי, אל תדאג, אנחנו שולחים אותך עכשיו לשטחים, וזה מאוד מאוד פגע בי. אנחנו נשלח אותך לשטחים ואל תדאג לאשתך ולילדים. אחר כך אנחנו נדאג לשלוח אותם אליך. כמו אלפי משפחות אחרות, בתהליך איחוד המשפחות, מתמודדת משפחתו של עין עם חוסר ביטחון ואיום מתמיד בגירוש. עין לא יכול לקבל רישיון נהיגה או לנוע בחופשיות ברחוב, והיכולת לגור בביתו עם משפחתו, שלנו נראית אולי בסיסית, מותנית בתהליכים בירוקרטיים ארוכים והוצאות גדולות. זה לסובב עם איחוד משפחה ועם תעודת זהות פלסטינית. בעצם זה חגיגה לשוטר. חגיגה במובן של מכות, תעשה מה שבא לך, אין דין, אין דיין. זה פחד, את לא יכולה להסתובב, את לא יכולה לעבוד, את לא יכולה לעשות כלום, שום דבר. זה לחיות בפחד 24 שעות ביממה, כל השנה. היה לי מכה בראש מפה, זזוע מוח. יש לי שתי שיניים שבורים. לצערי, הילדים יודעים הכל. הם יודעים טוב מאוד, אפילו שאנחנו הולכים לבלות לחוף הים או משהו כזה, אז שרואים שוטר, אז מתחילים לצעוק, אבא, אבא, תיזהר, תיזהר, שוטר, שוטר. יש עשרות אלפי משפחות שנמצאות באותו המצב, וסיפורו של עין הוא כנראה רק קצה הקרחון. בדוברות משטרת מחוז תל אביב הודו ששוטרים אכן עיכבו את עין ביום המדובר, ואף גירשו אותו לשטחים. הם טענו שעין לא הרגיש בטוב במהלך הגירוש, אך טענו שלא הופנתה כלפיו אלימות מצד השוטרים. אנחנו טועים האם בדוברות המשטרה סוברים ששיניו של עין נפלו באופן ספונטני מפיו? הדוברות הציעו לעין לפנות בעניין למחש, אבל עין לא סומך על מחש בגלל ניסיונות קודמים. גם הנתונים שבידינו מראים שכנראה ממחש לא תבוא הישועה. מנתונים שהציג השנה ראש מחש בוועדת החוקה בכנסת, עולה כי מתוך 2,000 תלונות נגד שוטרים ב-2012, רק 100 הועמדו לדין. כ-80% מהתיקים נסגרו מעילות של חוסר אשמה, חוסר ראיות והעילה המוזרה של חוסר עניין לציבור.